יאו, עלינו לשיעור חי, בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. טוב, בוא נתחיל לראות שמגיעים אנשים. שלום, בוקר טוב, איזה כיף, שומעים אותי טוב? היי, בוקר טוב למצטרפות שלנו, שישי שמח, איזה כיף, מצטרפות, מצטרפים. איך שומעים אותי? סמנו, שומעים אותי טוב? כן, הנה, יש לנו לייק ראשון, שומעים אותי טוב, מעולה, איזה כיף. אז אני ממש שמח שכולן מצטרפות את, בוקר טוב. אני קצת אציג את עצמי, שלום סמדר, בוקר טוב, שמי גיא, גיא אלון, אני בן 31, אני מתגורר ברמת גן, שקצת אומרים שהיא עיר העיראקים, במקור אני מנהריה, אני כמו שנראה, אני אומנם נראה אשכנזי, אני חצי רומני וחצי עיראקי, ובעצם העיראקיות שלי מתבטאת בעיקר בלב, בגב, וגם בעיקר בלב ובידיים. יש קסם מאוד מאוד גדול למטבח העיראקי, מטבח עם הרבה מאוד טעם, הרבה מאוד צבע, הרבה מאוד מסורת. ואנחנו היום נפגשות ונפגשים כדי להכין את אחד המאכלים האהובים עליי ביותר. זה מאכל שאני חושב שזה מבחינת טעמים, זה בין הטעמים הראשונים שאני זוכר מהילדות שלי, של קציצות הערוק, כמו שאימא שלי אומרת, אימא שלי היקרה, מרגלית. הנה, בבקשה, סמדר אומרת שהיא תימניה, ואז תקוב הבאמיה, מעולה. זה קובה, קובה זה מאכל מדהים, שגם אותו אנחנו נכין בהמשך, אולי אפילו עם אמא שלי קרה מרגלית. אני מכין ערוק, כן, סמדר, נכון, בוקר טוב אלין, בוקר טוב לכולן. הערוק, בגדול, אני עשיתי הכנה מראש של כל המצרכים שאתן יכולות לראות כאן, את חלק מהדברים אנחנו נכין יחד. אני אומר, בואו נתחיל לצלול כבר. ונתחיל מהבצל, אוקיי? אז כאן אנחנו יכולים לראות שיש לנו בצל לבן ובצל סגול. בדרך כלל, ממה שאימא שלי עושה, אימא שלי לא מוסיפה בצל סגול, אבל אנחנו משתמשים בו, אני מאוד אוהב להוסיף אותו, יש לו טעם שהוא קצת יותר מתקתק, ולכן אני מוסיף אותו. בגדול, אני הולך לקצת אותו עם המכשיר הזה. לי יש בארון כאן לפחות 4 מכשירים שונים חשמליים לקצוץ בצל, אבל אין בסוף על עבודת יד. ביד זה יוצא תמיד הכי טוב. אז אנחנו נתחיל לקצוץ את הבצל, לחלק אותו, כדי שנוכל להכניס אותו אל הקוצץ הידני. כמובן, אם יש לכם טיפים, סמדר אומרת שאין על הקובות של סבתא יהודית, איזה כיף, אין קובות של סבתא, זה הכי הכי טעים, זה הכי טעם של עקרון ילדות, זה כיף, זה מנחם. עכשיו, קציצות ארוג, אם אני אומר מנחם באמת, יש שם משהו מצד אחד שהוא קצת פרשי בגלל המרכיבים, אנחנו עוד מעט נשתמש באמת גם, אני אראה לכם את ההמשך, מה עוד אנחנו מוסיפים לקציצות, אבל באמת הבסיס זה הבצל. אבל אנחנו יכולים אז מצד אחד באמת לאכול את זה כמנה שהיא מאוד מאוד פרשת וכיפית וקלילה, אבל מצד שני יש בה משהו מאוד מאוד מנחם וכיפי. וואלה, הנה, סמדר אומרת שהיא לא שמה בצל, זה קורה הרבה מאוד שאנשים לא שמים בצל, חבל לבטל, בוא נראה איך אנחנו קוצצים אותו ומביאים אותו למצל שהוא כמעט נעלם. אז הכנסתי את כל הבצל שלי לכאן, ואני הולך עכשיו לקצות אותו. די, אין על עבודת ידיים, זה הכי טוב. איפה אימא שלי? אימא שלי לא עלתה ללייב עוד? איזה... סבתא ננה, איי, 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 איי. גם סבתא שלי קראו לה ננה. אני לצערי לא הכרתי אותה, אני מכיר אותה רק מהסיפורים. קצת אספר על המשפחה שלי אולי.
המשפחה שלי היא משפחת גבאי. אני נצר למשפחת גבאי. קודם כל, השמות, לא היו שמות משפחה בעיראק. דברים שהגיעו כאן בעיקר. ובעצם המשפחה שלי קיבלה את השם גבאי בגלל סבא שלי, סבא בבא יצחק, שאני גם קרוי על שמו, זכרונו לברכה. תודה רבה, סמדר. אז באמת המשפחה שלי, כמו שאמרתי, אני שנייה מביא צלחת המפה, כאילו, זה דברים שלא הכנתי מראש, נגיד. המשפחה שלי הגיעה מעיראק בשנת 51, הגיעה לשער העלייה בכניסה לחיפה, ומשם דוד שלי, אדי, זכרונו לברכה, דוד מאוד מאוד יקר ואהוב, החליט שלוקחים את המשפחה לנהריה, שמע על נהריה, אמר יאללה נהריה, נו, למה לא הגיעו לרמת גן, לפחות היינו נהנים מהנדלן היום. סתם, אני צוחק. ובאמת המשפחה הגיעה לנהריה, למעברה, תוך כדי, אני אראה לכם מה אני עושה, לקחתי מלח, מלח פשוט, ופיזרתי את הבצל, הבאתי את הבצל בעצם לצלחת, ושמתי מעל מלח. למה אנחנו עושים את זה? אנחנו רוצים שכל הנוזלים של הבצל יצאו החוצה. כדי שנוכל לסחוט אותו, אנחנו לא רוצים להכניס את הבצל עם כל הנוזלים שלו אל תוך הארוך, כי אז זה אחד, יהיה הרבה יותר סמיך ומימי, פחות סמיך, סליחה, יותר מימי. אנחנו רוצים שזה יהיה כמה שיותר יחסית מוצק. אז אנחנו נסחוט אותו, אנחנו נשים אותו כמה דקות, ככה ניתן לו. בסה, אסתר, אני ממש מצטער לשמוע שאתה אלרגית לגלוטן, אבל אנחנו אולי יכולים להציע לך כאן אלטרנטיבה לקציצת ארוך שהיא גם יכולה להיות ללא גלוטן. הגלוטן הוא מרכיב יחסית יחסית מאוד מאוד קטן בתוך הקציצות האלה. המשפחה שלי הגיעה ב-51, עלו לנהריה ב-53, אמא שלי היקרה נולדה, מרגלית. אני בן זכונים במשפחה, אנחנו לצערי, אני לא הכרתי את הסבים שלי, אבל מי שגידלו אותי, הסבים שהיו לי, אלו השכנים שלנו בנהריה, בידור וסובי, משפחת כהן היקרים, שהיו לי ממש כמו סבא וסבתא. ואימא שלי למדה משכנה שלנו, בידור זיכרונה לברכה, המון המון על, על אוכל עיראקי, על, על, על המסורת, וממש למדה מהידיים. ושוב, זה בין המאכלים הראשונים שאימא שלי התחילה לעשות, תקציצות ארוך. אז אנחנו הכנו, אנחנו שנייה נעשור ככה מכל הסיפורי אילן יחסין שלי, ואנחנו נמשיך הלאה. יש לנו קודם כל כאן, בישלתי תפוחי אדמה שהם רכים כבר, כמו שאנחנו רואים, בישלתי אותם מבעוד מועד, נתתי להם גם קצת להתקרר, אחד, שיהיה יותר נוח לעבוד איתם בידיים. דבר שני, הרבה יותר נכון, לא יודע, אימא שלי עושה את זה, חבר'ה, תשאלו את אימא שלי למה. סבא בבא, זה באמת, אין, זה פשוט נורא, אבל אין על נהריה, מירה שמרותם, אין על נהריה. אנחנו באים לבקר שם מדי פעם. מה בשבועיים שלוש. טוב, אנחנו ממשיכים, אז נתנו לבצל כרגע לעמוד בצד, תפוחי אדמה עומדים בצד, אנחנו נעבור עכשיו לירק, אוקיי? אז בדרך כלל מההיסטוריה, אני... הבסיס היה תמיד פטרוזיליה, יש פה פטרוזיליה שהכנתי מבעוד מועד, הורדתי, בעצם הפשטתי את העלים מהגבעולים, אנחנו לא משתמשים בגבעולים עצמם, יש להם טעם שהוא לפעמים קצת יותר מדי מריר, ועוד טיפה בשרני גם הם מוסיפים לתוך הבלילה, אנחנו רוצים לשמור על זה כמה שיותר פלאפי, נקרא לזה ככה, ולכן אנחנו נשתמש רק בעלים. תודה רבה שרה, איזה כיף! אני גר בבית לא עם הרבה חלונות, אז זה החלון הירוק שלי, אני מאוד אוהב לבשל מולו. הרנוש, תודה, חיים שלי. יאללה, תחזרו מחול, תבואו לאכול. לגמרי חתיכה דרך סמדר. אז אנחנו עוברים לקצוץ בעצם את הפטרוזיליה. לצד הפטרוזיליה אני אוהב מאוד לאתגר, לחדש קצת, ואני אספר לכם עוד בהמשך איזה דברים אנחנו נוסיף עוד טיפה כדי לאתגר ואולי לחדש קצת את הטעמים. אז אנחנו נקצוץ את הפטרוזיליה, ועם זה אנחנו קוצצים גם בצל ירוק. הבצל ירוק מוסיף ממש קיק טוב לאוכל, יש בו טיפה
ספייסיות, טיפה טעם מאוד מאוד פרשי וכיפי. אנחנו נתחיל לקצוץ עכשיו את הכל, ואז אנחנו בעצם נוכל להתחיל לאחד כבר חומרים אחרי שאנחנו נסיים להכין את הכל. אז אנחנו... אני קוצץ, שוב, אמרתי לכם, יש לי מיליון מכשירים לקצוץ, אבל אני אוהב לקצוץ ביד. אז כמובן להיזהר על הידיים. קוצץ את זה עם סכין, יש לי סכין כזאת. אני הייתה, אמא שלי קנתה לי אותה באום סנטר, או אייס, לא זוכר. הלכתי, קניתי עוד אחת כזאת, זה סכין של נאמן, לא ממומן מה שנקרא. סכין מצוינת, אני מבשל איתה הכל, אני חותך איתה הכל, גם בשר, גם ירקות, גם מסבי טיבול. אז זה ממש ממש כיף. שניונת, אנחנו נקצוץ פה. כמובן, אם יש לכם בינתיים שאלות, סמדר שואלת אם אני לא שם גזר. גזר אני לא מוסיף לזה. יש לנו עוד קציצות מאוד דומות, בעדה העיראקית שקוראים להם האיג'ה. הנה, נכון, תודה סמדר על זה, על השיתוף. אז באמת נשאל על הגזר. גזר אנחנו לא מוסיפים. בערוק, הערוק באמת זה הרבה יותר, זה שהיא הרבה יותר כלילה במרכיבים שלה, ואנחנו ממש שומרים על... על הניטרליות בדברים. אנחנו לא נוסיף גזר שיוסיף גם צבע וגם טעם, אנחנו נשאיר את זה ממש ככה. אנחנו נשלח קישור, בטח בשמחה רבה, אני אשמח שתעקבו, נעלה שם עוד מתכונים, עוד דברים. אז זהו, אז הנה, יש לנו כאן את ה... בעצם תדרוזיליה קצוצה, אנחנו יכולים לראות, אתן יכולות לראות. אני שנייה אעבור, אני עושה עצירה מהעזבי טיבול, אני אעבור שנייה בעצם למעוך את התפוחי אדמה. המטרה שלי באמת שוב, למעוך, להפוך אותם לפירה, שנוכל להוסיף הכל, לאחד את כל המרכיבים פנימה. זהו, סמדר באמת כותבת על האיג'ה שהיא עם גבינות. בסדר גמור שאת לא יכולת דברי חלב. האיג'ה יש לה כל כך הרבה דרכים. האיג'ה הבגדדית למשל, זה אנחנו מבגדד המשפחה, היא בלי חלב. מתכון שאנחנו עושים אותו, אנחנו עושים אותו גם עם קישור, אנחנו מוסיפים כוסברה. בדיוק דיברתי על זה אתמול עם חבר שלי חן, שגם הכין קציצות איג'ה. צופה בנו, אין עליך חן. השם משפחה שלי זה אלון, השם שלי זה גיא יצחק אלון, בפייסבוק, גם באינסטגרם, או גיא אלון, אתם תמצאו אותי. יש לנו כאן פירה, בעצם תפוחי אדמה, אני אקח את הפטרוזיליה ואני אוסיף. עכשיו נעבור לקצות בזריזות את הבצל, ואז אנחנו נעבור לטפל בנזול, לטפל בבצל הלבן, בסגול. אז זהו, באמת יש גם מי שעושים, רונית יעקובי, את מלוס אנג'לס? יואו, איזה כיף. אז אני, קודם כל, אני ממש שמח שאת מצטרפת אלינו. Hello from Israel. ואיזה כיף. מה את מכינה? ספרי לנו מה את מכינה, רונית, כל שבת. זה ממש כיף להיות רחוקים ולהרגיש הכי קרובים שיש. ומבחינת מתכון, מדר, איזה מתכון? למה? אנחנו מדברים על מתכון לערוק או מתכון לאיג'ה? כי מתכון לאיג'ה יש בערוץ האוכל, באתר של ערוץ האוכל, אתן מוזמנות באמת להיכנס, וגם את המתכון של הערוק יש שם. יכולות למצוא באמת גם עוד שלל מתכונים שונים וכיפים וטעימים ומנחמים ופרשים. וואי, סמדר היא גם מרחוק. שרה שואלת מה אני מכין. אז שרה, לכיף שהצטרפת אלינו. אני מכין ערוק, בדיוק. מכין ערוק, קציצה עיראקית, מסורתית, כיפית, פרשית. אז קצת אולי אני אספר עוד טיפה על מתי אנחנו אוכלים את הערוק. אז באמת
מי כתבה על הכמות? הנה, חן כתב לי על הכמות. דיברנו על זה אתמול, אדוני. אני לא מוסיף כמות, אנחנו עוד מעט נדבר על התבלינים שאנחנו מוסיפים. טוב, ככה, יש לנו כאן תפוח אדמה, יש לנו פטרוזיליה קצוצה ובצל קצוץ. הבצל זה לא משהו שבדרך כלל מוסיפים, קציצות עם עוף. הקציצות האלה שרה, אבל אנחנו לא חייבים לעשות אותן גם עם עוף. אני יכול לומר לכם שאמא שלי למשל, יש לי אחיינית שלי, עדי, הבת של אחותי, עדי היקרה, אני אוהב אותך עדידי, היא צמחונית. ולכן היא לא אוכלת כמובן עוף או בשר, ואמא שלי עושה לה קציצות ארוך, ללא בשר, אז זה ממש ממש כיף. אנחנו נעבור עכשיו לסחוט את הבצל ונוסיף אותו אל תוך הבלילה. אז ככה, לאמא שלי יש טריק נהדר. קודם כל, אני קצת אקבל את המצלמה שתראו מה אני עושה ככה בין כל הלילה, תכף ננקה פה גם, כי אני לא עובד בסביבה מלוכלכת. אנחנו ניקח ככה בצל, אני שם במסננת, תכף תראו למה. מה שאני עושה, אני שוטף את הבצל, בנות ובנים, מי שצופה, אני שוטף את הבצל מהמלח, כי אני לא רוצה שהקציצות יהיו יותר מדי מלוחות, ואז מה שאני עושה, אני עושה אגרוף ודוחף פנימה אל תוך המסננת. מה שאני עושה, אני סוחט את כל הנוזלים, ממש עושה, סוחט את הכל, כל טיפה כוח, זה מצוין. אני תכף אראה. יכולת לראות, ממש יכולים לראות. חבצל ממש, הוא ממש יבש. ייבשנו אותו ממש. אז שוב, ניקח עוד נגלה של הבצל. יפה מאוד. אז שוב, מה שאני עושה, שטפתי את הבצל, אני סוחט אותו מכל הנוזלים שלו, גם מהמים שהוספנו, וכדי לשטוף. יפה מאוד. טוב, אנחנו ממש מתקדמות ומתקדמים, חברות וחברים. טוב, אנחנו, יש לכם שאלות עד כה, משהו שמעניין לכם לדעת, מה שחשוב לכם. כן, כן, לא, לא, תרשמו לנו. את גם עושה את תפוח אדמה, מעולה, זה רעיון טוב. נכון, ואני מכין ארוך. אז יש לנו כאן תפוח אדמה, יש לנו פטרוזיליה, יש לנו בצל ירוק, יש לנו בצל לבן וסגול. אנחנו עוברים עכשיו להוסיף את הבשר. אוקיי, בעניין הבשר יש לנו חילוקי דעות. יש לי את זה רב עם אמא שלי. יש לנו או את האפשרות של לקחת שניצלים, חזה עוף, ולקצוץ את זה, גלוש, I love you, לקצוץ את השניצל דק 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 דק, ואז אותו להוסיף, ואז זה חתיכות ריבועים כאלה, צ'אנקים, וזה באמת נותן חוויה אחרת, אז זה מה שאפשר לעשות, או לקחת בשר טחון. אני קצת יותר עצלן, אני קונה בשר טחון אצל הקצב, יש לנו אחלה קצב ממש קל ליד הבית, ואני מוסיף את זה לתוך הבלילה, אוקיי? כמו שאמרנו וכתבה לנו כאן מקודם, היא שאם אני לא אוכלת בשר, מה אנחנו עושים? פשוט מכינים את זה בלי בשר, בלי בשר, את אותם המרכיבים באותו הדרך, בלי בשר. אני מוסיף את הבשר, יש לנו כאן באזור 250-300 גרם של בשר, שהוספתי פנימה. אוקיי, הדבר הבא שאנחנו עושים, אני אשים את זה כאן, זה אפשר להכניס לקיור, נניח כאן, יש לנו. עכשיו אנחנו נעבור לשלב התבלינים, פירורי לחם וביצה. כך, מבחינת ביצים, נוסיף את זה, זה, על זה הכי פחות אנחנו מדברים, אנחנו מוסיפים בעצם 3 ביצים. עכשיו, מבחינת הביצים גם, בואו, אני לרוב ממש קשה לבשל עם כמויות, אני מבשל עם העיניים, ואז אני יכול להגיד שלפעמים
אומרים, יהיה מצב שבו אנחנו נשים 4 ביצים ולא 3, כי זה מעט מדי, מעט ביצים, רוצים להוסיף קצת, קצת עוד קצת ביצים כדי לאחד. פה אני שם כרגע 3 ביצים. נעבור לפעורי לחם. אוקיי. אם אתם יכולות לראות, אם יכולים לראות, שמתי בפעורי לחם, הוספתי בצל מטוגן. אני מאוד מאוד אוהב לעבוד עם בצל, עם שבבי בצל. ולמה? זה מוסיף טעם מעולה לאוכל. אני מאוד נהנה מזה. כולם נהנים מזה. אני מוסיף את זה כמעט לכל דבר שאני מכין. וזה באמת יוצר אווירה כיפית, חוויה ככה שהיא אחרת. זה באמת מייצר טעם הרבה הרבה יותר טוב לאוכל. משמעותית. אני משתמש בזה המון. יש לנו כאן קצת יותר משלוש כפות של פעורי לחם. במתכון כתוב 3, אני אומר אפשר אפילו להוסיף גם 4-5, אז לא לפחד, אני מפזר את זה מעל הכל, יחד עם הבצל המטוגן כזה, זהו, ככה, עשינו פה באזור ה-4-5, ועכשיו נעבור לתבלינים. יש לנו כאן, הכנתי מין תערובת. כמה תפוחי אדמה, נכון, לא אמרתי כמה תפוחי אדמה. אז יש לנו, בגדול, עשיתי 3 תפוחי אדמה גדולים. הכנתי, רגע, יש לי הוראות פה מהקונטרול, שנקרא. בוא ננקה שנייה. אני רוצה שכולם יראו כמו שצריך. איך אנחנו? רואים טוב? מעולה, בסדר גמור. אז כמו שאמרנו, נעבור לתבלינים. יש לנו כאן מלח, שמתי באזור החצי כפית, אוקיי? לא הרבה. יש לנו כאן כפית וחצי אבקת מרק. לימון סודיום גלוטומט הכי טעים. לא סתם, אנחנו יכולים גם להשתמש באבקות מרק יותר ביתיות, יותר אורגניות נקרא לזה ככה. יש לנו כאן פפריקה כפית, יש לנו חצי כפית פלפל שחור, ושמתי שום גבישי. יש חילוקי דעות בנוגע לשום גבישי, יש כאלה שלא אוהבים, אומרים מה עדיף להשתמש בשום טרי, אני עצלן, אוקיי? ומעבר לזה שאני עצלן, אני אומר, די, אנחנו יכולים ליהנות מזה, הטעם של שום גבישי מעולה, הוא טוב. ולכן אני משתמש גם בו, הוספתי אותו לכאן, הרבבתי את הכל, ואנחנו נפזר את זה מעל כל הבלילה שלנו. זה כל המרכיבים שהכנסנו אל תוך אל תוך הבול שלנו, אל תוך הקערה, ונתחיל לערבב. איך מערבבים? עם הידיים, שטוף שני הידיים. מה? כמובן, כן. אני אגיד את זה בסדר, אני אגיד את זה בסוף. אני כל הזמן מקבל הוראות, יש כאן קונטרול שלם, אתם לא מבינים מה קורה פה. טוב, נתחיל לערבב. אנחנו מערבבים עם הידיים. ככה אני לא מפחד ללכלך את עצמי. וזה מה שהכסף, הקסם והכיף באוכל, לגעת בו בידיים, זה להשתמש בכל החושים. אמא שלי, כדי לבדוק שהטעמים נכונים, יש לה איזשהו עניין שהיא תובלת. לא, מה פתאום עם כף לערבב צמדה? מי מערבב עם כף? מערבבים עם הידיים? קודם כל, כמובן, לדאוג שהידיים תמיד, תמיד נקיות, או אפשר גם להשתמש בכפפות. אני אוהב מאוד, אני דואג לשטוף כל הזמן, כל הזמן ידיים. ואני מערבב את זה ככה, עם כל הלב, הנשמה, עם הרבה מאוד לכלוך בידיים. מעולה. אייל רוצה שאני אשמור? מעולה, אני אשמור בשמחה. מוזמנים לרמת גן לטעום. יפה. חברות וחברים, שישי שמח. אנחנו סיימנו את שלב ההרכבה.
של של הקציצות שלנו. אנחנו שניונת נעביר ניגוב קל עם הגרון כאן בסביבה. אנחנו חשוב תמיד לעבוד בסביבה נקייה. טוב, אנחנו עוברים אל שלב התיגון. אני גר ברמת גן, כן, סמדר, איפה את גרה? אמרנו פתח תקווה נראה לי. יאללה, יניב, בוא, תדע איפה אני גר. קח מחוות, נעמיד אותה. לטובת התיגון של הקציצות, אנחנו נשתמש בשמן קנולה. שמן קנולה רגיל, פשוט. אנחנו שמים, הנה, סמדר אומר שגר באשקלון. אין על אשקלון בעולם, שירתתי שם בצבא, בזיקים, אחלה אזור. אז באמת לטובת התיגון, אנחנו נשתמש בשמן קנולה, כמו שאמרתי. אנחנו שמים שכבה שהשמן הוא לא יהיה שמן עמוק לתיגון, ואנחנו שמים ככה, אבל שכבה יחסית נדיבה, כדי שבאמת יהיה, שהקציצות יהיו טיפונת שקועות, וכדי שיהיה ככה טעים, שיהיה טוב, שיהיה שמן. אנחנו אוהבים שמן, לא בריא, אבל אנחנו אוהבים שמן. אימא שלי פה, איזה כיף, אימוש, אני אוהב אותך, איזה כיף שאת פה, שאת רואה, אני מקווה שאני עושה את זה נכון. אני הולך להביא כפות ומיד חוזר. אבל אני מקווה שאתן נהנות, נהנים עד עכשיו, שכיף לנו. אני אבוא. האמת שגם דודה של בן זוגי, מדלנה יקרה, גרה באשקלון, ואנחנו צריכים לנסוע לבקר אותה, רואי. צריכים לנסוע, אנחנו נבוא לבקר, אני מבטיח. האמת, אני גם יודע שיש קולינריה מצוינת באשקלון. מיריטוש, אוהב אותך. יש באמת מסעדות מצוינות באשקלון, ותמיד תמיד כיף לבוא לבקר ולאכול. היי שלי! ונכון, כמו שאדיר אומר, גם אין כמו הטיילת של קריית ים. לצערי אין שם מספיק מסעדות, אדיר, אנחנו צריכים לחשוב על זה. צריך לעשות משהו עם זה. בינתיים שמן יתחמם, ייתן עוד דקה שתיים, נדבר על אמא שלי, על אמא שלי יקרה. אמא שלי זאת מרגלית. בוא ננסה לצרף אותה שנייה לשידור חי, נראה לי תענה שנייה. אמא, תעני. שירו שאני אוהב אותך, יפה שלי. איזה כיף שאתה אוהב, אני מבטיח לשים לך גרסה כזאת צמחונית, ואנחנו ננסה לעשות אפילו טבעונית. אז ככה, מריטו שלמי שמשתס, אנחנו מכינים קציצות ארוך. יש לנו כאן את הבלילה, המתכון נמצא גם באתר של ערוץ האוכל וגם בפייסבוק, ואנחנו יכולים באמת ליהנות מהמתכון שם. אנחנו ניתן לשמן עוד דקה שתיים להתחמם. הנה אמא שלי רושמת, אין עליה. הכל בסדר? מעולה. אם הוא שאוהב אותך, אז ככה, הנה שם כבר מבעבע לאט לאט. אני קצת אספר שאת הארוך באמת, אנחנו אוכלים בכל שבת, ממש כל שישי, אמא שלי עושה את הארוך, אנחנו אוהבים לאכול את זה בצהריים ככה, לפני ארוחת ערב כדי לא להתמלא יותר מדי, לוקחים חצי פיתה עם עגבניה, וככה, נראה את זה יחד, יש מי שמוסיף אמבה, אני חודק את זה של אמבה. נותנת לו עוד שנייה לשמן, ניתן לו עוד שנייה. תח לסיום שלי, הלוואי מגוגלת קובות. בא לי קובות, אני מביאה לי קובות הביתה. זה לגמרי מושלם מריטוש. ראיתי גם את ענתי, אין עלייך, ענתי, איזה כיף. ענתי טעמה את האורחים שלי, אם שלי יודעת מה היא מדברת. לי קוראים גיא יצחק אלון, אפשר גם גיא אלון לחפש, ותמצאו אותי גם באינסטגרם, גם בטיק טוק, גם בפייסבוק.
וכמובן, תמיד לכל שאלות שיש. אז באמת קצת, נראה לי שהשמן מוכן, השמן שלנו מוכן. איך אנחנו מוציאים קציצות? יש שתי דרכים. הדרך הראשונה, זה כמובן עם הידיים לגלגל, עם אוף לזרוק אל השמן. אנחנו עושים את זה עם כף, אחד פחות מלכלך, שתיים אנחנו יכולים לייצר קציצות שהן קצת יותר שוות בגודל שלהן. מה שאני עושה, אני לוקח עם הכף, ככה, כמות יפה, ועם הכף השנייה אני דוחף את זה אל המחבת. תראו, אתם, אני מוריד את זה אל המחבת. אוקיי? יפה, זרקנו את הקציצות לשמן, אנחנו ניתן עכשיו לקציצות פיגון טוב, עוד מעט אנחנו נפוך, בינתיים אני הולך להכין צלחת עם נייר סופה כדי שנוכל להוציא את הקציצות, כבר חוזר. יש שאלות, שאלות, שאלות. בואו נראה, כמה זמן חכים את השמן חמירית שואלת? אני לא יודע להגיד לך בדקות, אבל אני יכול להגיד לך שהשמן קצת מתחיל לבעבע, אני זורק חתיכה קטנה של בצל מתוך הבלילה, לראות מה קורה אם זה מתחיל לעבוד. once אני רואה שזה מתחיל לעבוד, השמן מוכן, אם לא, ניתן לזה ככה עוד כמה שניות לשקות. אני מבין אותך, כמובן, אני לא יודע לעשות את זה על האש הגדולה, כדי שזה יהיה כמה שיותר מהיר, שהטיגון יעבוד כמה שיותר מהר. אבל אופן לפעמים חוק לסבלנות, כי כשיש סבלנות, זה משתלם. אז מתי עלי המתכון? דניאל שיפה שלי, אני אוהב אותך, איזה כיף. המתכון יעלה, מתי המתכון עולה? אז יעלה לאתר, לפייסבוק זה עולה היום, אתה יכול לדבר רגיל, דבר רגיל, וזה עולה גם ליוטיוב, אז זה עולה היום ליוטיוב, זה יעלה היום גם לפייסבוק, ויעלה לאתר, כן? רבקה שלום, שבת שלום, המתכון יעלה ממש עם סיום השידור שלנו. חשוב להגיד, יש דברים קטנים כמו הבצל הירוק, בעצם שכתוב במתכון, השום הכבישי לא כתוב, הבצל, שבבי בצל, אני אראה לך מה אני קונה שנייה. אני קונה את זה בכמויות, אני קונה את זה בצפון, זה דורא נורא מצחיק. אני לא מוצא את זה פעם במרכז, משום מה. אני נוסע, אנחנו עושים צפון תמיד עובר, אני לא יודע אם מישהו מכירה, יש שוק פייסל, בקבוצה לנהריה, אז זה מה שאני קונה, את השבבי בצל שלהם, אני קונה אותם ממש בכמויות של זרובי, ביום הכיר, חמודים, זה עלה לי 7.90, ואני קונה כזה בכמויות, משאיר לי בארון, כי אני באמת משתמש בזה כמעט בכל דבר, מה להפוך, וואו, איך קציצות נראות, אתם לא מאמינים, רק רגע אני אהפוך, ואז אני אעלה לכם, זה יותר פה, שנייה, לא, שנייה, הופה. אבל יש שאתם רואים, תראו את הצבע המטורף, איזה צבע של שמחה, של עושר, צבע של שישי, ממש ככה. זה כל כך כיף לראות את זה, אולי את הנגל הלבן נצטק יותר קטנים, כאילו יותר קטנים, אבל זה סך הכל. השבבי בצל, אתם תדברי איתי בפרטי, אני אדאג לכם לשלוח. שוב, אני אראה לכם שואל עכשיו, הייתה שאלה, זה הזה, רשום על זה זרובי. זה מהגליל, זרובי. הסודות של זרובי. ככה זה
נראה, אני מאוד מאוד אוהב את זה, יש עוד חברות קלוסות שמעבר בצל, בלי להראות, סליחה, אסור לי להראות, תמחקו, אסור לי להראות, אבל זה ה... זה ה... שמעבר בצל, פשוט שמעבר בצל, זה לא ממומן, אסור לי להגיד, זה באמת מה שאני אוהב, כן, זה קשר לדעתי, אבל אפשר גם כמובן בלי, כן, אנחנו, זה יהיה טעים בדיוק באותה מידה. זהו, אני כותב את שפצת לשם עוד דברים טובים, זה נכון. זהו, יש לכם עוד שאלות, דברים שרוצות לדעת, דברים ששוב לכם, מעניין אתכם, משהו לידע הרעתי. על האוכל שלנו, תשאלו אותנו, שתפו אותנו. נכון, באשקלון יש אף חנויות תבלינים, שאגב גם בחנויות תבלינים אפשר למצוא שבבי בצל, אפשר לקנות במשקל, וזה ממש ממש אחלה, אולי יש לי קצת יותר טוב, אני לא חשבתי על זה. צריך לנסות שבבי בצל צריך ללכת לרחוב הרצל פה, אני אמצא את זה שם. את רוצה להיות הבית שלי? יור, מבולגן נורא, אתה יודע, מה את חושבת, שאני רק פה, שהכל נקי כמו הפינה הזאת? אנחנו ביום שישי, כן, עוד לא ניקיתי. אבל אני עוד מעט אראה לכם קצת. בשמחה רבה, שאני פשוט מתגן, זה אני לא. וואי, אני חושב שהנגלה הראשונה מוכנה, של הציצות. איזה כיף, איזה טעים הולך להיות היום. חוץ מזה, אני אספר שאני היום אחים. לבקשת רועי, בן זוגי, אני אכין היום כבד עם בצל ופטריות, ואני אכין פירה, גם שיהיה, ונשים איזה סלטו, סלטים, זהו, והתפיסות ארוך שילבו אותנו ככה לאורך היום, גם מהצהריים עד הערב, יאללה, סברה טובה, אני מאז אשמח, אני תמיד צריך חברה. מריטוש, וואי, איזה כיף שאת שואלת אותי מה המנה האהובה עליי מהמטבח העיראקי. אז קודם כל, כל המטבח העיראקי אהוב עליי. הקובה בהחלט זאת אחת המנות שהיא בדיפולט שלי, שמבחינתי אני מסוגל לאכול את הבוקר, צהריים, ערב, אבל יש מנה שהייתה מכינה שכנה שלנו, בידור, בידור, כהן היקרה, זכרונה לברכה, היא הייתה מכינה קיצ'רי, שאתן בטוח מכירות, ואנחנו בהמשך גם, אנחנו נעשה לייב על קיצ'רי. קיצ'רי זה בעצם אורז עם עדשים כתומות, ומלא, מלא, מלא, מלא שום. תודה רבה, דין, איזה כיף. אז באמת הקיצ'רי זה מבחינתי תחושה ממש של בית, הייתי, אני למדתי בפנימיה בקציני ים באפו, הייתי חוזר ימי שישי, לסיר קיצ'רי, שבידור הייתה מכינה לי מהצבא, הייתי גם חוזר, הייתה מכינה, אם שלי לא הייתה מוכנה להכין, רק היא הייתה מכינה לי, אין עליה, אני כל כך מגעגע לטעם, ברמות שאני אפילו לא יכול לתאר, וממש ממש כיף, להיזכר בזה, ואני צריך להכין. שצריך להכין, לא לפחד, לא צריך להתענג על זיכרונות, צריך לייצר אותה מחדש, זה מה שיפה באוכל, שאוכל תמיד יחזיר אותנו אחורה לזיכרון, לבית אבא, לבית אמא, זה מה שכיף בדבר הזה. וואי, מריטוש, קיצ'רי זה הדבר, זה לא כזה קשה, זה ממש קל להכין את זה, ממליץ מאוד להכין, זה כאילו, אומרים שוואי, נשמע מה כמו מג'אדרה? פשוט, אתה לא רואה מג'אדרה, זה הרבה יותר טוב. עכשיו, קיצ'רי זה אוכל של יום חמישי, זה מה שיפה. בואו נראה, אני רואה שנייה את הנגלה הראשונה, אני אקרב את זה למסך. זאת הנגלה הראשונה של הקציצות. קיצ'רי, היום החימים, ימי חמישי. זה היה היום ללא בשר. תוכלים את הקיצ'רי, תוכלים אותו עם אשל כזה. זה פשוט מעדן, מעדן. זהו, אבל אמא שלי, כל מה שאמא שלי מכינה, אני פשוט אוהב, כי אין על האוכל של אמא שלי בעולם.
אני זרקתי כבן ספונים, חלום, חלום שלי בינינו פרש גדול, אז אני ממש, החלום שלי יצאו קצת מהם מהבית, אני יצאתי עם שלי, ואני עבדתי איתה במדבר, הרבה מאוד, התחלנו, עד היום אנחנו עוברים למשל, החלום שלי בא אליי, אנחנו מכינים יחד, אני אצלה, אנחנו מכינים יחד. קיצ'ר אוכלים דגים עם ביצת עין ממש ככה. תקשיבו, גם התאילנדים עושים את זה, זה קטע, אוכלים ביצת עין על אורז. זה טעים, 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 טעים. אז באמת העיראקים עושים את הקיצ'ר עם ביצת עין, עם אשל, מעדן. טוב, אז בזמן שאנחנו מבשלים את הקציצות, את הנגלה השנייה, אני רוצה להראות לכם את הקציצה. זו הקציצת ערוק שלנו, זה מה שיצא, זה מה שהכנו, יחד, אני רוצה להראות לכם אותה מבפנים, ככה היא נראית, ממש ממש טובה, כיפית, ואנחנו ניתם אותה עכשיו, במקרה, הכינותי מראש, תימנתי פיתות, אני כמובן עושה את הפיתות ומגבת כדי לשמור על הפריות שלהם, יש לנו, עגבניה טריה, אני חותך, עגבניה, חורף, ניסים קצת, מלח, אני רוצה להפוך את הפיתות, מה שאני עושה, אני לוקח פיתה. עושה אותה ככה, טוב טוב. אחד השני. יותר סטרני. לוקח אותה. בדרך כלל, שמים אמבה. אני האמת, לא חסיד של אמבה. עושים ככה את הקציצות בפנים. עגבנייה טובה. ככה. עם מלח. אפשר כמובן להוסיף על זה טחינה, אפשר להוסיף מה שאנחנו רוצים. זאת ככה, פיתה שהכנתי, איזה כיף, איזה כיף, אני חושב שזה באמת מרגיש לכם מושלם, כמובן. בוא ניתם, בוא ניתם איך יצא. אני מבטיח להיות אמיתי, אוקיי? רוצה ביט? לא שקבל. איזה כיף, בקצה. מדהים, מדהים, מדהים. כמעט כמו שלך, רימוס. רגע, אני רק אפוך שניונת, אני ברשותך. שניונת, אני אוכל את הקציצות. וואי, יצא ממש ממש טוב. תשמעו, סך הכל באמת מדובר בקציצות שהן מאוד מאוד פשוטות להכנה, כיפיות להכנה, מומלצות להכנה. אפשר עם בשר, עם אוף או בלי אוף, בעיקר עם הרבה הרבה מאוד אהבה. אני ממש ממש מתרגש ושמח שהצטרפתם אלינו לשידור הזה, שידור ראשון על אוכל עיראקי. אני אאחל לכולכם וכולכן שבת שלום, שבת שקטה, שבת עם הרבה מאוד משפחה ואהבה ואוכל טוב, וקדימה, לעוד הכרח להתחיל להכין את השישי, השבת עוד מעט נכנסת. אין עליכם, שיהיה שבת שלום, משיקות, תודה שכולם, אימא אין עלייך, משיקות.